כן, אבל תופסת, נכון, אבל תופסת חלק גדול מהחיים שלי. איך אני מוריד את זה? איך אתה מוריד את זה? אוקיי, אז למה היא נותנת לך משמעות? היא לא נותנת לי משמעות, כי היא לא איתי. לא, למה אם היא תהיה איתך זה יותר לך משמעות? כי היא כזאת כריזמטית והיא לא כיף, כיף לידה. באמת? כן. אוקיי. והיא יפה. ולמה זה נותן לך משמעות כל הדברים האלה? תראה, אתה קודם כל אומר שאתה רוצה משמעות, נכון? כן. לא חייב משמעות, אבל נניח שאתה חייב משמעות. למה היא נותנת לך משמעות? איך זה שאתה איתה, לא איתה, רוצה אותה, לא רוצה אותה, איך זה נותן לך משמעות? כי היא נותנת לי כשאני איתה, אז אני יותר שמח ויותר... אני הבנתי, אני גם יכול להגיד לך למה, כי היא נותנת לך משמעות, נכון? כן. אבל לא הבנתי למה היא נותנת לך משמעות. אותו דבר. מה? כי היא עושה אותי שמח. הבנתי, אוקיי. אז למה היא עושה אותך שמח? אתה אומר, זה נותן לך משמעות, כי כשאתה איתה זה עושה אותך שמח. כן. למה היא עושה אותך שמח? לא לעשות... אל תגיד לי כי היא נותן לך משמעות, זה כבר לופ כזה. לא. למה כשאתה איתה זה עושה אותך שמח? יש בה משהו מיוחד, לא מצליח להבין. יש בה משהו מיוחד שאני לא מצליח להבין, שהיא נותנת לי, שהיא עושה אותי שמח. זה מה שאנחנו מנסים להבין עכשיו, למה היא עושה אותך שמח? מה, כשאתה איתה, נגיד שאתה מדמיין שאתה איתה, זה עושה אותך שמח? כן, כי יש לי עיניים יפות. אז מה? יפות, מה זה אומר עיניים יפות? מה הכוונה עיניים יפות? עיניים יפות, אתה אומר ש... מה, יפה בהם? המבט. יש לה מבט יפה או עיניים יפות? גם מבט וגם עיניים. אז מה יפה בעיניים ומה יפה במבט? מבט חם כזה. חם? מבט... אם ככה היא מסתכלת עליך, אני אקרח לך. כן, זה אשליה, זה לא קשור אליה. טוב, מבט ש... יש המבט שלה, נותן לי להרגיש ביטחון. המבט שלה נותן לך להרגיש ביטחון. ביטחון... מה, כשהיא מסתכלת עליך, זה עושה לך ביטחון? כן. אוקיי, אז תעמוד לידי, תסתכל עליך, תקבל ביטחון ולך. היא עסוקה. אה? היא עסוקה. אז תקרא את הפגישה מסודרת. היא לא רוצה. אה? היא לא רוצה. אוקיי, אז למה המבט שלה גורם לך להרגיש ביטחון? ביטחון שמה? שתהיה לי תמיד משמעות בחיים? באותו רגע זה נותן לי משמעות. כן, למה? אבל למה? מה יש בו? מה? אולי הם עשו לך כישוף, בדקת פעם? הם עשו לי כישוף? כן, אולי צריך ללכת להסרת כישופים. יכול להיות, אני יודע, אני שואל. לא, לא נראה. כי זה מאז שאני ילד. אז עשו לך כישוף מאז שאתה ילד. יכול להיות. לא, לא מאמין בכישוף. תתחיל להאמין בהם. כן, אתה מתחיל להסתכל בזה. למה? אני אומר לך את האמת. אין דבר לכישופים אחרי. עכשיו הוא חושב שאני מסתלבט עליו שעשו לו כישוף, למה זה לא להסתלבט? למה? מי עשה לך כישוף? המוח שלך, כישף אותך. אה. אה, מה? זה יותר הגיוני. מה זה כישוף? משהו לא הגיוני, נכון? כן. וזה שהמוח שלך רוצה אותה והוא אומר, אם לא יהיה, אני לא שמח, זה כן הגיוני. גם זה לא הגיוני, זה כמו כישוף. המוח שלך, כישף אותך, אתה מחשף, כישף את עצמך. אז איך מנטרלים את הכישוף? איך מנטרלים את הכישוף? אז בוא ננסה להבין מה היה בכישוף. אתה יודע, מחשבים מתי הם מתים? איפה מחשבים היה להם כוח? מה אתה יודע? מה עדו לך על כישופים? לא, כלום.
כישופים מחשבים שזורקים אותם למים, מתבטא להם הכוח של הכישוף. אתה לא יודע את זה? מה, אני צריך ללכת ליום לתת את זה? אה? טוב, בוא ננסה להבין עכשיו עוד פעם. למה כשאיתך, למה כשהיא מסתכלת עליך, עושה לך ביטחון? כי... זאת הסיבה? לא. אה, אוקיי. אז מה הסיבה? כי כשהיא מסתכלת עליי, אז... אני מרגיש בטוח. אז אני... מרגיש ש... שלא, תן לו, בשמו הוא צריך לדבר. שיש לי ערך. שיש לך ערך? כן. מה זאת אומרת? כשהיא מסתכלת עליי, אז היא נותנת לי ערך. היא נותנת לך ערך? מה זאת אומרת? ערך. כאילו, כאילו היא מעריכה אותך? כאילו היא אומרת, היא מסתכלת, אומרת, אני מעריכה, אתה שווה ככה וככה? נותנת לי איך. כמה היא מעריכה אותך בכמה? אני לא אעשה כלל, מה אני אגיד לך? מצליח לתת לה שהיא נותנת לך ערך. כשהיינו ילדים. אז מה היה? נתנה לי ערך שהיא הסתכלה. איזה ערך היא נתנה לך? ערך טוב. כמה? מ-1 עד 10? 9. 9? כן. זה לא כל כך. רגע, אז אתה אומר ש... אז לא הבנתי. שהיא מסתכלת עליי? מסתכלת או הסתכלה? מביטה בי? הסתכלה, אבל. לך ברחוב לידה. תקשיב רגע, איפה שנמצאת, לך ברחוב לידה, תעשה את זה. תתפרע, תשתולל, תסתכל עליך, ותיתן לך ערך. לא, אבל לא תיתן לי אותו מבט שהיה... אה, אז אתה רוצה מבט מסוים. כן. איזה מבט, שמה אומר? מבט של ערך, שמעריכה אותי. אתה רוצה שתתן לך מבט שמה, שהיא מעריכה אותך? כן. איך היא נותנת לך ערך במבט שלה? למה המבט שלה נותן לך ערך? למה? כן. המבט שלה אומר ש... נגיד אם היא מסתכלת עליי ומחייכת, אז היא אומר שהיא נוח לה, כאילו היא טוב לה בנוכחות שלה. ואז אני... עכשיו יש לך שאלה, יש עוד בחורות שהן מסתכלות עליך, אתה עושה לך ערך? כן. אז למה אתה צריך דווקא אותה? כשהערך שלו יותר גבוה. למה? כי היא מיוחדת. למה? היא... בכלל מיוחדת, היא... בכלל? באופן כללי? באופן כללי, בכל דבר, בהרבה אספקטים. ומה, ומה לדוגמה? היא חכמה, היא יפה. כמה היא חכמה? חכמה, יש לה דבר. היא חכמה כמוך, יותר ממך או פחות ממך? פחות ממך. אז אתה צריך שמישהו שחכמה פחות ממך תעריך אותך? איזה היגיון יש בזה? לא, אבל היא מצליחה יותר ממך. מצליחה יותר ממך. זה שהיא חכמה זה לא רלוונטי, אתה אומר. היא חכמה בלהצליח. ומה היא הצליחה יותר ממך? בחיים. כן. מה הדוגמה? יש לה תואר שני. אז מה זה אומר? מה היא הצליחה? מה זה, למה זה הצלחה? יש לה עבודה מכובדת. ולמה זה הצלחה? רגע, העבודה שלה גם מכבדת אותה? כאילו היא, העבודה שלה מכבדת אותה, והיא מכבדת אותך. משהו כזה? כן. מה היא עובדת, נגיד? לא משנה. אוקיי, לא, למה זה הופך אותה למכובדת? כי זו עבודה מכובדת. היא עצמאית? אז זה לא מכובד כל כך, אז היא לא מצליחה כל כך בחיים. לא, זה עדיין מכובד. אם היא בן אדם מוצלח, למה היא לא הולכת להיות עצמאית, אם היא כל כך מוצלחה, מוצלחת? אם היא כל כך חכמה וכל כך מצליחה וכל כך זה, למה היא לא... אה? כי היא צעירה זה. נו, צעירה, אבל היא כבר צריכה להיות מוצלחת, לא? אתה יודע, אנשים צעירים, אם הם מוצלחים, אפשר הולכים לפתוח עסקים. לא, לפי
לדעתי זה לא קשור. למה זה לא קשור? זה כן קשור. זה שאלה עצמאית, זה, היא לא כל כך... לא, לא, לא. תבדוק, מי, מי שמצליח באמת הולך להיות עצמאי. מי רוצה להיות שכיר? עדיין חברתית היא מוצלחת. אה, עושה לנו חברתית. כן. ומה היא מוצלחת חברתית? יש לה הרבה חברים וחברות. אתה גם רוצה חברים וחברות? כן. נלך לכל מיני מסיבות, תתחיל להכיר אנשים. אז אני רוצה אותה בגלל החברים שלו. אתה יודע? אנחנו בודקים. לא, אני רוצה אותה כי כריזמטית וכי כיפית. כריזמטית? כן. כל מי שרואה אותה רוצה אותה? כן. היא לבד עכשיו או עם מישהו? לבד. איזה זה שהיא לבד אם כולם רוצים אותה? כי רוצה להיות. למה היא רוצה להיות לבד? כי היא עובדת הרבה. למה היא עובדת הרבה? לא יודע. כי היא רוצה להצליח. אולי, אולי יכול להיות שיש לה הכל בחיים חוץ מערך עצמי. יכול להיות. לכן היא עובדת כל כך הרבה, כי העבודה שלה נותנת לה ערך. יכול להיות. נו, אז אתה רוצה מישהי בלי ערך שתעריך אותך? מה עשינו פה? אבל יש לה ערך... יכול להיות שאין לה ערך בפני עצמה, אבל לה בעצמה יש... בעיני הסובבים אותה יש לה ערך. מה, אתה מחפש ערך אמיתי או ערך מזויף? זה שאין לה ערך בפני עצמה. באמת? באמת? זה לא אומר שאין לה ערך. באמת? כן. אני רק שאלתי איזה ערך אתה מחפש, אמיתי או מזויף. אני מחפש... שאני אראה בערך. אתה רוצה להעריך אותה? אני רוצה, כן. אתה כבר מעריך אותה, לא? כן. נו בסדר, אז מה הבעיה? עוד פעם, למה כשהיא איתך זה נותן לך ערך? למה? כי אני חושב שכל הדברים הטובים שיש בה, אז הם שייכים גם לי עכשיו. אתה בעצם רוצה לנצל אותה. כן. מה זה לנצל אותה? כל זה ניצל. מה? כל דבר זה ניצל. ובמה היא תנצל אותך? אז אתה רואה, זה לא ניצול, זה אהבה אמיתית. אז עוד פעם, אז אתה רוצה אותה כדי לנצל אותה במה? כדי שהתואר, כאילו אם תהיה איתה, זה ייתן לך תחושה שיש לך תואר, ואם תהיה איתה, זה ייתן לך תחושה שיש לך עבודה טובה? לא, אני רוצה את התחושת ביטחון. ביטחון שמה? שיש לי ערך במשמעות. לא, אני לא רוצה איך לשמוע. לא הבנתי אותך, למה כשהיא איתך זה נותן לך משמעות? כי... חוץ מהסיבות שאמרת, כי עוד לא הבנתי את התשובה. תראה, המקרה שלך הוא לא יוצא מן הכלל, זה נפוץ. מה לפי דעתי זה כן? מה עוצמה שלו? כל אחד בטוח שהוא הכי רוצה את הבחורה. השאלה היא, מה ששונה אצלך קצת, זה שאתה רוצה להיפטר מזה. עכשיו, אתה כדי להיפטר מזה, אתה צריך לשים את האצבע, להגיד, הנה, זה מה שהיא נותנת לי, מה? קודם כל, מה היא נותנת לך? למה? אתה צריך בראש שלך להחליף. במקום אני רוצה אותה, אני רוצה את משהו אחר. במקום להגיד אני רוצה אותה, אתה צריך להתחלף לאני רוצה את מה שהיא נותנת לי, ולראות מה היא נותנת לך. ואם אף אחד לא יכול להביא לי אותי שלי? שאלה מה האמת, קודם כל נראה מה, מה היא נותנת לך, איזה מוצרים, אחר כך נראה, נמצא לך לספק אחר. אתה מבין? כן. אז מה היא נותנת לך, איזה מוצרים? אני רוצה... שעיניים יפות תהיה בטובי. שמה? עיניים יפות, כמו שלא. מה אתה רוצה? מבט של עיניים יפות כמו שלא. אתה רוצה מבט? אתה רוצה שיהיה לך מבט כמו שלא? לא, שעיניים יפות כמו שלא יהיה בטובי.
תיקח תמונה, תשים תמונה, אני מדבר. בחיים. למה אתה צריך עיניים כמו שלא שביטו בך? תקשיב, תתקים מצלמה בבית שלך, תשלח לה קישור באינטרנט שיכולה לראות, והיא תביט בך. אמרת שאתה רוצה שהעיניים פה שלה יסתכלו עליך, תן לה להסתכל עליך מרחוק. תקשיב, תעשה כזה דבר, תגיד לה שאתה רוצה להסיק אותה בתוך חברת הבטחה שלך, נותן לה כסף, היא כל יום תסתכל עליך במצלמה והיא תוודא שהכל בסדר. לא, אני רוצה לראות אותם בביתם. מה אתה רוצה? לראות אותם בביתם. אז תבקש מה... תבקש לזה גם להתקין מצלמה, אבל אז אתה בודק כשהיא מסתכלת עליך. אני לא... זה לא מצחיק. אבל למה? לא, אבל לא הבנתי למה. מה היא נותנת לך? מה? אהבה. אהבה? ממש לא. אז למה אתה לא איתה אם היא נותנת לך אהבה? למה היא לא איתך אם היא נותנת לך אהבה? לא, עכשיו לא. פעם היא הייתה. היא הייתה איתך פעם? הייתה פחות או יותר. הייתם זוג כאילו? לא, היינו... חברים? אוקיי, אז והיא נתה אהבה אותך באותה תקופה? איכשהו כן, כאילו קצת. אז למה היא לא איתך? רגע, זה הספיק לך קצת זה? כן. אז למה היא לא איתך? כי לא המשכתי. למה לא המשכת את זה? כי לא היה לי אומץ. אומץ? כן. אומץ למה? המשיך את זה. אז לא הלכה טוב מזה שהיא עבר אותך? למה לא הלכה אומץ? לא יודע, הייתי קטן. אז מה פחדת? לא, אני לא יודע. זאת אומרת ש... רגע, אבל יכול להיות שגם עכשיו שהיא תיתן לך ועוד פעם אתה תתחיל לפחד, גם יכול להיות. פחות, כי עכשיו... אבל טיפלת כבר בפחד ממה שפחדת? מה היה? במה פחדת? זה היה פחד טיפשי כבר. פחד... פחד זה... מה תחשוב, מה היא תחשוב עליך? אתה מפחד מה היא תחשוב עליך? אז זה פחד. אתה רוצה להגיד שפעם פחדת מה היא תחשוב עליך, ועכשיו אתה לא מפחד מה היא תחשוב עליך, אז למה אתה רוצה אותה? כמה שאתה יותר רוצה אותה, זה מראה שאתה לא מפחד מה היא תחשוב עליך. לא, עכשיו אני אומר שזה לא... שאז... אז היא דווקא... חיבובה אותי. מה היא נותנת לך? מה המהות של הדבר? הוא לא מובן. אז אנחנו בודקים עכשיו. תראה, באופן כללי, מה עושים? מה עושים כשלא יודעים? קודם כל, באופן כללי, אתה יכול לקחת רצונות אחרים שלך, אני מדבר על תשובה כללית, אתה יכול לקחת רצונות אחרים שלך ולבדוק למה אתה רוצה אותם, ואז אם אתה תגלה אותם, אולי גם תגלה למה אתה רוצה אותם. אתה מבין? לקחת רצונות אחרים, לראות למה אני רוצה אותה. כן, סתם רצונות קטנים. למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, בדרך זה תוכל לדעת למה אתה רוצה אותה. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת מה רבי נחמן אומר על זה, אז הוא אמר שיש לך אהבה נפולה, שיש לך מחלה שיש לך, קוראים לזה מחלת אהבה נפולה. נפולה אולי אהבה נפולה. אה? לפי דעתי אהבה נפולה. לא, אבל אתה לא עוד למדת מה זה נפולה. אבל לפי המשמעות הפשוטה שלו, אני לא חושב שזה נפולה. מה אתה חושב שזה אהבה נפולה בעיניך? מה אתה חושב שזה אומר? שהיא נפולה, שהיא פשוטה כזאת. כן. לא, זה לא הכוונה נפולה. נפולה, הכוונה שיש איזו אהבה מאוד מאוד גדולה, שהאהבה מאוד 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 גדולה הזאת נפלה, ואז בגלל שהיא נפלה, אתה אוהב את הבחורה. אהבה נפלה? כן, יש אהבה מאוד גדולה. יש אהבה מאוד גדולה. שאתה היית אמור לאהוב את המציאות, שהמציאות הייתה אמורה לאהוב אותך. בגלל שאתה לא כל כך אוהב את המציאות, בגלל שהמציאות לא כל כך אוהבת אותך, או לפחות אתה לא מרגיש את זה. לכן, קרה שאתה אוהב עכשיו את הבחורה. בגלל שאני לא אוהב את המציאות? פעם, לפני שעוד התחלת לאהוב את הבחורה, אתה אהבת את המציאות המון. וגם אתה הרגשת שהמציאות אוהבת אותך. עכשיו, מה שקרה, שאתה נפלת מהאהבה הזאת, נפלת, ואז עכשיו פתאום, בשביל להיזכר בזה, אתה לא מצליח לחזור לזה חזרה, אז אתה
אז כאילו כל האהבה שלך למציאות ושהמציאות אוהבת אותך, אז אתה כאילו נזכר בזה דרך הבחורה. מה רבי נחמן אומר? הוא אומר שאם אתה רוצה, אתה הבנת? כן. מה הבנת? שכל מה שאני רוצה להרגיש דרכה, אני צריך להמציא אותה דרכה. להרגיש... לא, אני לא אמרתי את זה עוד, חכה. מה רבי נחמן אמר? מה זה אהבה נפולה? אהבה נפולה זה אהבה שהיא נפלה. איזה אהבה נפלה? כי אהבה שלי למציאות ואהבה של המציאות אליה. נכון, אהבה הזאת נפלה. אז מה שקרה, בגלל שהיא נפלה, אתה פתאום אוהב את הבחורה הזאת. עכשיו איך מתקנים את זה? מה התיקון? למה יש בין אהבה נפולה? איך האהבה הזאת נפלה? אז רבי נחמן אומר שהאהבה הזאת נפלה, אתה אוהב את הבחורה. אנחנו מדברים על זה עכשיו, אז תתרכז בזה. תקשיב, מה רבי נחמן אומר? שיש דבר שנקרא יראה נפולה. לא. אני מסביר, הנה אתה מכיר. מה זה יראה נפולה? שאתה במקום שתפחד במציאות, אתה מפחד מהאנשים. או כאילו אתה התחלת לפחד, יש לך בעיות עם הפחדים שלך, בגלל שיש לך בעיות עם הפחדים, זה יוצר בעיה עם האהבה. כאילו רבי נחמן אומר, אם אתה תתקן את הפחדים, לא יהיה לך אהבה נפולה. אני צריך להפסיק לפחד? מכל מיני דברים, כן. אם אתה תעבוד על הנושא של... מכל הדברים? או מכל מיני? כמה שפחות תפחד עדיף. אם אתה תשים לב, אתה אמרת קודם שכשהיא מסתכלת עליך, זה נותן לך ביטחון. ביטחון ממה? מהפחד. זאת אומרת, שאם יהיה לך פחות פחדים, פחות אוהב אותה, כי אתה פחות תלוי בה, כי אתה לא צריך אותה. ביטחון שלי הוא בגלל שאני מפחד מהמציאות? כן. תקשיב, אתה מפחד מהמציאות. עכשיו, פעם לא פחדת מהמציאות, אהבת את המציאות, הרגשת שהמציאות אוהבת אותך. עכשיו, מה שקרה, ברגע שהפסקת להרגיש שהמציאות אוהבת אותך, הפסקת לאהוב את המציאות, באותו רגע התחלת לפחד מהמציאות. בגלל שהתחלת לפחד מהמציאות, עכשיו שאם מסתכלת עליך, זה כאילו גורם לך לא לפחד מהמציאות. אתה מבין את הכוונה? מה הבנת? שפעם לא פחדתי מהמציאות. פעם, היית מפחד ממשהו, פעם. פחדת משהו? אתה לא יודע למה, כי לא פחדת. אוקיי. ואני רוצה לחזור לזה. והמבט שלה, הוא גורם לי לא לפחד. אגב, באותה תקופה שלא פחדת, מה קרה עם האהבה שלך כלפי המציאות? גם אהבתי את המציאות. וגם הרגשת שהמציאות אוהבת אותך. עכשיו זה נפל, ומה קרה? ואז האהבה הזאת נהייתה תלויה בבחורה. לא, זה נפל, ואז הגיעה הבחורה, שכשהבחורה מסתכלת עליך, זה נותן לך את התחושה שמזכירה לך את מה שהיה פעם. כן. הבחורה נותנת לי הרגישה של מה שהיה פעם, ואני רוצה לחזור לזה. עכשיו, מה הפתרון? להתחיל לעבוד, להתמודד עם הפחדים שלך. עם הפחדים שלי שלא קשורים אליה? שלא קשורים אליה, ואתה תראה שפתאום אתה לא רוצה אותה. ואם אפשר להתמודד איתה? זאת הבעיה. צריך להשיג אותה. רגע, הדרך היחידה שלי להתמודד איתם זה שלא יהיה לי אכפת מהם. לא. צריך להיות לי אכפת מהם וגם להתמודד איתם? כן. אבל הדרך לפתרון הוא אדישות, לא? אדישות, אתה מבין לי? אז מה הדרך לפתרון של להפסיק לפחד? לקחת דברים שאתה מפחד מהם ולשאול מי אמר שאני חייב לפחד מהם? למה אני חושב שזה רע? אולי זה טוב, אולי זה לא משנה. למה? רצון שלי אומר לי שאני חייב לפחד מהם. אתה חייב להאמין לו? אתה חייב להשתכנע? אני בא לעשות שהוא משכנע אותי. תפסיק להאמין לו. אתה חייב להאמין לו? הוא משכנע אותי. באמת? איך הוא משכנע אותך? מה הוא אומר לך נגיד? הוא אומר לי שאם לא יקרה דברים מסוימים, אז יהיה לי רע. אז אני אומר לך שאם זה לא יקרה, לא יהיה לך רע. אבל רע לי בכל מקרה. כי אתה מאמין לו. רק כי אני מאמין לו? רק אתה מאמין לו. אז הרע מגיע רק מהאמונה? רק מהאמונה. לפי דעתי הרע מגיע כי זה...
הרע מגיע כי זה רע. אם לא תאמין שזה רע, אתה חושב שיהיה לך רע? כן. איך יהיה לך רע? כי זה רע. רע לך מזה שיש פה קיר מולך? לא. ואם תאמין שזה רע, יהיה לך רע? לא, אני צריך לחוות שזה רע. ואם תאמין שזה רע, יהיה לך רע? לא יודע, אני לא... אין לך שכל הסיבות שיש לך בחיים... אם אני ארגיש שהוא ייפול עליי. אתה רק אתה מאמין. מאמין שהוא ייפול עליי. טוב, אם לא תאמין, ואם יגידו לך לא, מחזיקים את זה, זה לא ייפול. אני עדיין אחשוש. אבל פחות. כן. אם הקיר יהיה רחוק ממך? זה לא מפחד. למה? כי אתה לא מאמין שהוא יכול ליפול עליך. כן. אז מה זה תלוי באמונה? תלוי באמונה? אני מפחד מחוסר משמעות. אוקיי, למה? למה אני מפחד מחוסר משמעות? למה? כי... כי כשאין לי משמעות, אין לי... אין לך מוטיבציה. אין לי מוטיבציה. למה אתה מפחד מזה שאין לך מוטיבציה? כשאני מתבטל, רע לי. מה? כשאני מתבטל, רע לי. מתבטל? כן. למה רע לך כשאתה מתבטל? כי דברים לא משתנים. אז הנה, אז יש לך מוטיבציה. יש לך מוטיבציה שדברים משתנים. נו, אז תשנה אותם. אז יש לך משמעות. גם בלעדיה. המשמעות שלי היא שדברים משתנו. נו, אז תשנה דברים, אז מה הבעיה? אני צריך... אני מסתכל למה, אז לטווח ארוך כשאני מסתכל למה לי לשנות דברים, אני רואה שאין לי סיבה לשנות דברים. למה אין לך סיבה לטווח ארוך? כי לטווח מיידי יש לי סיבה שאני לא אתקע עם מה שאמרו. כמה טווח ארוך? כמה זה שנים? כמה נגיד שנים? כמה זה לטווח ארוך? זאת אומרת, אני חושב לטווח ארוך. מה זה טווח ארוך נגיד? לשארית חיי. לשארית חייך? חשוב לך לא להשתעמם? כן. נו, אז יש לך סיבה טובה לשנות דברים. בשביל לא להשתעמם? כן. כל המוטיבציה שלי בחיים זה כדי שאני לא אשתעמם. אתה מוכן להשתעמם? אני רוצה... אתה מוכן להשתעמם? אתה מוכן להשתעמם? מה? להשתעמם זה גרוע? כן. הנה, יש לך מוטיבציה. אבל מה, זה כל החיים שלי, המוטיבציה שצריכה להיות לי זה שאני לא אשתעמם? כל החיים שלך, המוטיבציה שצריכה להיות לך זה הבחורה הזאת? זה מה ש... זה מה... אם נראית לי שכשאני הייתה, אז אני לא אשתמע. יפה, אם אתה... באמת? כן. אף פעם לא יכול להיות שתגיד משעמם לי איתך. היא יכולה להגיד... לי לא יהיה משעמם. תראה. כן. אתה מרגיש שזה שיש לך סוודר, זה נותן לך עניין בחיים? קצת. קצת. אתה נהנה מזה, אתה אומר, וואלה, איזה כיף, זה מרגש אותי שיש לי סוודר. טיפה. אבל לא כל כך, נכון? יפה. אם אתה עכשיו עומד לקפול למוות, עומד לקפול למוות, יש לך עוס ודר או אתה בחורה, מה אתה לוקח? בחורה. אתה עומד לקפול למוות. אתה לא מתאים. אין, גם לה אין עוס ודר. מה אתה לוקח? סתם, אני... אתה בסופה בשלג, יורד גשם, וזה יש לך מעיל. או מעיל או בחורה, מה אתה לוקח? אני לוקח את הבחורה. אה? אני לוקח את הבחורה. אתה עומד לקפול למוות. אני לקפול למוות, אני לוקח את הבחורה. בטוח? אם היא שמה, כן. חלק אליו, אחרי. אם הבחורה תבוא, תתאם עליך שהיא רוצה להרוג אותך, אתה גם תרצה אותה? כן. כן? לא, לא יודע. אם הבחורה תבוא ותאם עליך שהיא רוצה להרוג אותך. כן, אני רוצה אותה. אם היא תבוא להרוג אותך? על אמת, לא כאילו. לא. אה? משהו, מתחילה לחתוך אותך, לא יודע, וככה מתחילה לקרב אליך מסור. אתה גם עדיין רוצה אותה? אולי לא. אולי לא? אולי לא. אוקיי, אז מה אתה צריך לעשות לדעתי? פשוט לך תשיג אותה, מה יכול להיות? אני לא רוצה. מקסימום היא תהרוג אותך. למה? מה אכפת לך שהיא לא רוצה? אתה אומר שאתה גם מוכן למות אפילו, נכון? כן. אז מה אכפת לך? לך תשיג אותה. מה היא תעשה לך? תהרוג אותך? אמרת שלא אכפת לך. לא אכפת לה שאני אמור. אה? לא אכפת לה שאני אמור.
לא, אבל מה אכפת לך? אמרת שאתה רוצה אותה גם, גם היא תהרוג אותך, נכון? כן. אז לך תהיה איתה. לא, זה לא יקרה. למה זה לא יקרה? כי... אם אתה תגיד לה, אני רוצה אותך, מה יקרה? היא תהרוג אותך? ניסיתי לשכנע את הדבר. אבל מה זה משנה? אוקיי, אם הבחורה אומרת לך, רגע, ואם היא תהרוג אותך, זה לא אכפת לך כאילו? לא הבנתי אותך. לא, אכפת לי. אה? אכפת לך. אכפת לך. אבל למה בקטע של... לא, למה אמרתי את הדוגמה עם הסוודר? למה? כי אתה לא נהנה מזה שיש לך סוודר, לא בגלל שסוודר זה לא חשוב. אתה לא נהנה ממנו בגלל שיש לך אותו. אם יש לך אותו הרבה זמן, אתה מתרגל, הוא כבר לא מעניין אותך. גם הבחורה, לא משנה כמה אתה רוצה, אם היא תהיה איתך קבוע, זה גם לא יעניין לך יותר שהיא איתך. אתה מבין מה אני אומר? כן. מה הבנת? שאני לא ארצה אותה, אבל זה יקרה אחרי הרבה זמן. כמה זמן אתה מעריך? 20 שנה. 20 שנה? כן. אם לא יותר. תגיד לי משהו, בשואה, מה היה הכי חשוב לאנשים, אהבה או מזון? תלוי איזה בן אדם. או מה אנשים? מזון. אה? מזון. מזון, נכון? כן. לטווח המיידי, אבל לטווח ארוך. אתה בלי לטווח המיידי לא יהיה טווח ארוך. כן. עכשיו, למה אתה חושב שזה יחזיק 20 שנה? כי זה לי משמעות להרבה זמן. זה לי משמעות לשבת חיים. שבתית. אוקיי, רגע, אז אתה אומר שלטווח נגיד של 21 שנה, זה כבר בזבוז זמן להשקיע בקשר הזה. לא, זה ירד. אה? זה התחיל לרדת אחרי 20 שנה. רק התחיל? כן. אם אתה תאריך ימים, כמה שנים זה ייגמר לדעתך? אחרי 100 שנה. אוקיי. עכשיו, מה אתה יותר רוצה? לא להשתעמם או אותה? לא להשתעמם. אז אוקיי, זה לא מספיק טוב להחזיק כל החיים. תשנה דברים כדי לא להשתעמם. אבל צריך מטרה בשביל... יש לך מטרה, אבל זה לא להשתעמם. מטרה היא לא להשתעמם? כן. כל החיים אני... נגיד בן אדם, דוגמה, אני תכף דוגמה, נגיד בן אדם נגיד שקר לו ומתחיל לזוז בחדר, למה הוא זז שלא יהיה לו קר? מתי הוא יפסיק לזוז? מתי הוא יפסיק לזוז? שיהיה לו חם, אבל אם קר לו, ימשיך לזוז עד שהוא ייפול, לא שקימנו, יהיה לו קר. נגיד, אם ישאלו אותי מה המשמעות של החיים שלך, אז אני אגיד שלא להשתעמם? תגיד, אני לא יודע. מה אכפת לך מה ישאלו אותך? לא, אם אני שואל את עצמי... אם ישאלו אותך מה המשמעות של החיים שלך, תגיד הבחורה. אם אני שואל את עצמי... כן? כן, תגיד, אתה לא להשתעמם? לא להשתעמם? כן. כל החיים אני צריך לעבור ולסבול או בשביל... כל החיים אתה צריך לעבור ולסבול בשביל הבחורה? זה נשמע לי יותר רגיל. למה? אה? למה? כי הבחורה, למה? למה? כי... כי היא? מה היא? כי היא בן אדם ו... כי היא משמעות... משמעותית יותר. כן, לא, כי היא משמעות שהיא... בעלת משמעות. מה? שהיא אמיתית. שהיא לא, שהיא משמעות שהיא מספיק טובה בשביל שאני אגיד הנה זה המשמעות שלי. כאילו מה אני אגיד, לא להשתמם, המשמעות שלי בחיים זה... מה עשית שהיית בגיל 5? מה הייתה המטרה שלך אז? לא להשתמם. כבר בגיל 5? כן. אוקיי, והצלחת לשרוד ככה עד איזה גיל? עד גיל 16. הוא יפה. יאללה, תמשיך עוד. אבל לא, אני הפסק בגיל 16. למה הפסקת? כי אז צריך משמעות אחרת. למה? כבר לא משעמם לך יותר? לא, משעמם לי, אבל זה שהמשמעות שלי וזה שלא ישעמם לי לא מספיק טובה. למה? כי אני רוצה משמעות שהיא אחרת, שהיא משמעות אמיתית, כאילו. מה אכפת לך שם שם ממך? זה גורם לי רגש לא טוב. למה? לא
בוא נחשוב. אולי אני אפתור את כל הבעיות ככה. לא משלם לך, אז מה? למה? כשהם שמים לי רדי? כן, למה? אתה פילוס? כן? אתה פילוס? איזה פילוס? אף אחד. הלאה, תמשיך. אגב, תחפש בגוגל. למה כשהם משלמים לי רדי? כן, למה באמת? כי אין לי... אין לי מה לעשות. ולמה זה משלמים? ולמה זה רב חשבתך מה לעשות? תנוח. אני לא יכול לנוח כל הזמן. למה לא? כשאני נח, אני אומר... אני מרגיש שאני צריך לקום לעשות משהו. למה? למה? כי לא, לא, לא טוב לי שכל... אני מפחד מהשם. אתה מפחד משימו? כן. למה? לא, זה הפחד שלי. זה הפחד? כן. הגדול ביותר לשלם? כן. לא שאתה בית הבחורה? לא, זה הפחד הגדול שלי. הפחד הגדול ביותר זה שיעמום. כן. אז מה אנחנו מבינים? שאתה מפחד להשתאמן, וכל הסיבה שאתה רוצה את הבחורה זה בשביל שלא ישעמם ממך. בסוף. כן, בסוף. בסוף, יפה, אוקיי, מצאנו משהו. מצאנו משהו. כן. אז למה כל כך אתה מפחד להשתאמן? רגע, עכשיו יש לנו שתי אלטרנטיבות. או לעשות שלא תפחד להשתאמן, או שתמצא מטרות אחרות. מה אתה רוצה? לאיזה כיוון הלך? גם וגם. ומה נתחיל? מטרות אחרות, אני יכול למצוא מטרות אחרות. אוקיי, אז תמצא מטרות אחרות. נגיד לעזור, נגיד לעזור לחלשים. יש לי וידאו איתך שאמרת פעם שאתה בעניין של לעזור לחלשים, אתה זוכר? לא, אני לא, עוד לא זה. אה? אני בכלל לא... אתה לא בשל את זה? לא, אני צריך לעזור לעצמי קודם. לעצמך? אמרתי, רק אם אני אצליח לעזור לעצמי. מה אתה מעדיף? 100 שקל או 3 שטרות של 50, מה אתה מעדיף? שטר אחד של 100 או 3 של 50? 3 של 50. או, רגע שנייה, או 100 שקל או 10 שטרות של 20, מה אתה מלוקח? 10 שטרות של 20. יפה. מה עדיף? בחורה אחת שתעריך אותך או אם תעזור לחלשים, הרבה אנשים יעריכו אותך, מה עדיף? סגרנו לך את כל הפינות, אה? לך תעזור לחלשים, תקשיב, לך תעזור לחלשים, ואז הרבה אנשים יעריכו אותך. עכשיו, אני כבר ידעתי שהוא יגיד לי, אבל הם שווים פחות, אז אמרתי, אז למה הם שווים פחות? לא, לא אמרתי שהם שווים פחות, אלא... נו, עוד יותר, אם הם לא שווים פחות ממנה, אז בכלל, אז למה אתה צריך דווקא אותה? הערך שלה... שלא פחות, לא היה. מה? הערך שלה. הערך שלה, מה איתו? הערך שהיא נותנת לי. נו? שווה יותר מי. למה? אז תעזור ליותר אנשים מזה, ואז בסך הכל הכללי, זה יהיה יותר ממה שהיא נותנת לך. יכול להיות. אז הנה, פתרנו את הבעיה, זה גם לא ישן ממך, אתה גם תעשה משהו טוב לאנשים. אז גם יכול להיות שהיא תרצה אותך בסוף. לא. אה? לא. אוקיי, עכשיו למה שלא תעזור לאנשים כמטרה חלופית? למה אני עזור? אה? תחפש, מה אינטרנט התנדבות? לא, אני צריך לעבוד היום. אה? צריך לעבוד. ואם תהיה איתה, איך תהיה איתה, אתה צריך לעבוד? אה? אם אתה תהיה איתה, אתה לא צריך לעבוד? אני עמוד חצי משרה. נו, אז איך אתה תהיה איתה? אז אני אעבוד גם וגם. אז יפה, אז גם וגם, גם תעבוד וגם תתנדב. מה הבנת? אמרתי שאני צריך למסור ערך במקום הנחה. או? או להפסיק להשתן, למצוא ערך להפסיק להשתן. נכון. לא. או שלא אכפת לך שאתה משתעמם, או למצוא דברים אחרים בעלי משמעות. ואפשר להגיע למצב כזה שלא אכפת לי להשתעמם? כן. איך אפשר להגיע למצב כזה? אז בוא נדבר על זה, אז מה אכפת לך שאתה משתעמם לך? זה משגע אותי. אז מה? אה? אז מה? למה זה משגע אותך? אני נמצא כלוא, אני מרגיש שאני כלוא בתוך עצמי. ואם אתה הולך ועובד, אתה לא כלוא בתוך עצמך?
אני מרגיש ש... אתה אותו אחד בתוך עצמו. כמו שאומרים, העבודה משחררת. את מי היא משחררת? אותי. היא משחררת את הבוס שלך. לא, העבודה משחררת אותי מלחשוב על עצמו. העבודה משחררת אותך מלנוח. כן. אבל אז אתה רוצה להשתחרר מהעבודה כדי לחזור לנוח. כן, אבל לא להרבה זמן. אה? לא להרבה זמן. אוקיי, אז למה חצי משרה? לא, אני רוצה לנוח לא הרבה זמן. רגע, מהתחלה, מה אכפת לך להשתעמם? כן, אני מרגיש... חדר סגור, סגור, חדר סגור, בלי מפתחות החוצה. כן, אני מרגיש כלוא בתוך עצמי. אתה כלוא בתוך עצמך? כן. מה זה אומר? מה הכוונה? אתה יכול להיות לא בתוך עצמך? לא, אתה כלוא בתוך עצמי. אתה בכל מקרה בתוך עצמך. כשאני עובד, אני מרגיש שאני מחוץ לעצמך. אבל אתה בכל מקרה תמיד עובד, גם כשאתה בחדר סגור, אתה עדיין עובד. לא. אתה עובד בלמצוא דרכים, איך לא להשתעמם. נכון, אבל... נו, זה גם עבודה. לא, אני עובד בלמצוא אותו, בלחפש דרכים, אבל לא מצאת. טוב, ומה אכפת לך בלהיות כלוא בתוך עצמך? אני מרגיש... רע מאוד. רע מאוד. למה? שאני כלוא בתוך עצמי? כן, למה? לא יודע. יש לך סוודר? רק... אני לא, לא יודע, קר לי בתוך עצמי. לא, לא קר לי, אלא... תחושה של... תחושה כזאת? רגע. תחושה של רגע? תחושה של נצחיות. נצחיות? כן. הרבה אנשים רוצים להגיש נצחיות. לא. נצחיות במובן הרע. לא. אז אתה לא רוצה להגיש נצחיות? לא. למה רע לך בתוך עצמך כשאתה משעמם לך? אמרה לי בתוך עצמי כשמשעמם לי. לא מבין אותך, בסופו של דבר אתה בכל מקרה בתוך עצמך, לא? כאילו... כשאני עובד... במה אתה נגיד עובד? דוגמה, נגיד תעבוד בלספור בלטות. נכון. תסיים לספור את זה מההתחלה, צד שני. אני יכול לעשות את זה. לא יודע מה, נו, בסדר, אז תן לי הכלו בתוך עצמך. אם אתה עכשיו בחדר סגור, מישהו אומר לך, משלם לך כסף, אם תספור לו כמה נקודות יש בבלטות, אתה עושה את זה? כן. אז מה אכפת לך, תספור, זה גם עבודה. אבל זה ישמר אותי. למה? ואם הוא ישלם לך כסף? אני יכול לספור אותם פעם אחת. זה משהו שחוזר על עצמם, מה? לא נכון. תלוי כמה זמן אני אעשה את זה. אפשר לעשות את זה הרבה פעמים בהרבה צורות שונות. אפשר? נו. אני לא אעשה את זה. למה לא? יש לך אין סוף זמן, אתה יכול לספור, אין סוף צורות איך לספור. כן, כן, אתה יכול לספור את זה, פתאום תספור את הנקודות הלבנות, את הנקודות השחורות, את הנקודות הגדולות, הקטנות, המרובעות. אתה יודע כמה צורות אפשר להביא לך פה תעסוקה? אני רוצה להרגיש טוב גם כשאין לי תעסוקה. חייב שלך תעסוקה? לא, אני רוצה להרגיש טוב גם כשאין לי תעסוקה. גם כשאין לך תעסוקה? כן. אני רוצה... אתה כאילו בקיצור נגד לצאת לפנסיה. אתה אומר, אם לא לך תעסוקה, אתה בבעיה. כן. אבל אני רוצה לצאת לפנסיה ושלהרגיש גם טוב. אתה אבל עוד לא בגיל של הפנסיה. אני רוצה עכשיו. מה עכשיו אתה רוצה לצאת לפנסיה? אתה עוד צעיר. לא, אבל אני כבר יצאתי לפנסיה. אני עובד בעבודה של פנסיה. נו, וזה רע או טוב? זה רע. למה? מה אכפת לך שאתה לא עושה כלום? איפה אתה צריך להגיע? אני רוצה ללכת. מה אתה רוצה? משמין. ללכת משמין. לאיפה? לשום לא אכפת לי עליי. אז מה אכפת לך שאתה נשאר במקום? כי אני רוצה ללכת. בשביל מה? בשביל לא להרגיש שאני קיים. בשביל? לא להרגיש שאני קיים. אז אם לא אכפת לך מה, אם לא אכפת לך מה המטרה, העיקר זה ללכת, תתחיל לספור את הבלטות. אני רוצה... אבל אם באמת לא אכפת לך מה המטרה הסופית, אלא סתם המטרה היא זה להרגיש את הקיים, אז אתה... לא להרגיש את הקיים. אז תספור בלטות. אני רוצה לא להרגיש שאני קיים, בלי לספור בלטות. אז תספור גרגירי האוויר. פשוט לשבת ולא להרגיש שאני קיים. אבל אתה צריך לעבוד. אני רוצה דרך חלופית בלי לעבוד. אוקיי, אז מה אכפת לך שאתה מרגיש את הקיים? מה אכפת לי? כן, מה אכפת לך? לא יודע, זה עושה לי לא טוב. למה?
למה? זה מציק לך? כן. למה באמת? למה זה שאני קיים זה מציק לי? כן, למה? כי אני מרגיש סבל. סבל? סבל ממה? מהקיום שלי. למה? עוד בוא נחשוב. למה אני מרגיש סבל מהקיום שלי? לא יודע. אתה לא יודע? לא יודע, אני מרגיש סבל מהקיום שלי כשאני לא עובד. אתה חייב להרגיש סבל מהקיום שלך, חייב. אני מרגיש שאם אני קיים, אז אני... אז אני אומר, זה סבל. לי לא עוד קיים זה סבל. אוקיי. אתה לא יודע למה. אתה חושב שאתה יכול לדעת למה? לא יודע. תספר לי, אני לא. עכשיו, אנחנו הולכים לכיוון ההפוך. לא, לא, אתה חושב שאתה בטוח? נעשה לו על הכל בטוח, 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 בטוח. זה מה יש, מה אתה רוצה? לא, אתה יודע למה אני מרגיש סבל כזה שאני קיים? למה אתה מרגיש סבל מזה שאתה קיים? אני שואל אותך. אני לא יודע, אני שואל אותך, אתה חושב שיש אפשרות להיפטר מזה? שאתה יכול לא להרגיש סבל מזה שאתה קיים? רק דרך עבודה. מי בלי עבודה? אני ארגיש סבל שאני... מה זה עבודה? מה המהות של עבודה? מה זה עבודה? איך העבודה גורמת לך לא לחשוב על זה שאתה קיים? אני באמת לחשוב על משהו אחר. תגיד לי, יש את הקיים לסבל גדול? התחושה הזאת סבל מאוד גדול? אם אני לא עובד, כן. אז למה שלא תספור בלטות? אני יכול לעשות דברים יותר כיפים. למה שלא תספור? אין פתאום יותר כיפים. למה שלא תספור בלטות? אני יכול לספור בלטות. נו, אז מה הבעיה? אני רוצה לא לספור בלטות. למה לא? ומה יותר גרוע? הסבל מלספור בלטות או הסבל מזה שאתה קיים? מזה שאני קיים. אז לספור בלטות? אני יכול לעשות. נו, אז מה השאלה? אני רוצה לא לספור בלטות. אתה לא רוצה לספור בלטות? למה לא? מה אכפת לך לספור בלטות? אני רוצה להרגיש את התחושה שאני סופר בלטות, שאני לא סופר בלטות. של מה? אני רוצה להרגיש את התחושה שאני סופר בלטות, בלי לעשות את זה. אתה רוצה למצוא דרך לא להרגיש רע מזה שאתה קיים, בלי לעשות שום פעילות. כן. אוקיי, אוקיי. למה אתה מרגיש, למה רב פשוט מזה שאתה מרגיש שאתה קיים? למה אני מזה שאני מרגיש שאני קיים? למה? כי כל פעם דוחף, זה דוחף אותי לעבוד, לעשות משהו. אמרת שהעבודה עושה לך טוב בכלל. העבודה עושה לי טוב. אז אתה לא אוכל לך מזה שאתה קיים, מזה שאתה קיים דוחף אותך לעבוד, אבל העבודה עושה לך טוב. העבודה עושה לי טוב בגלל ש... כי יש לי דחף לעשות את זה. אם אתה סתם קם בלי לעשות כלום, מה הבעיה בזה? ראית פעם עמוד חשמל? כן. מה הוא עושה? אתה ממשיך היום? עומד. יפה. כן, אבל... ואם הוא קבוע, מה הוא עושה? עדיין עומד. כן, אבל לי יש דחף לעשות דברים. סבבה, אז מה שיש מה בעיה? לא, אני לא אעשה דברים, אז... מי אמר? אני אומר לעצמי שאם אני לא אעשה דברים... אז לך, תעשה דברים. אני לא רוצה לעשות דברים. אז אל תעשה דברים. זה עושה לי רע. למה זה עושה לך רע? כי אני אומר לעצמי שזה... למה אתה אומר לעצמך כזה דבר? זה לא אמת. לא, אבל... מה, אתה משגע את עצמך? לא הבנתי, אתה אומר לעצמך שאתה צריך לעשות דברים כדי שלא יהיה לך רע, ורע לך מזה שאתה אומר את זה לעצמך? כן. נו, אז אל תגיד את זה לעצמך. אבל אין לי ברירה. מישהו כישף אותך? כן. שלח אותו לדבר. לא, אבל לא, אתה מסתלבי, זה לא טוב. עוד פעם אתה חושב שאני מסתלבי את הליכה. אני רוצה להיפטר מזה שאני חייב לעבוד. אם לא, אני ארגיש רע. אוקיי, נגיד שרוף. רגע, קודם כל יש פתרון? כן. חושב שבאמת יש פתרון? כן. אתה מצאת אותו? לא. אני חושב שיש. לא, רציני. רציני. איך לא מצאת אותו? לא חיפשתי אותו. למה לא? תראה, אני חושב שיש במכולת משהו מסוים, סיגרות, זה אומר שאני חייב ללכת לקנות סיגריות. שואל אותי, אתה אומר לי, אתה אומר לי, איפה יש סיגריות? לא, אתה לא מטריד אותי הבעיה הזאת. למה לא? למה לא מטריד אותך? לא יודע, לא מטריד אותי. למה זה מטריד אותך? למה מטריד אותך שאתה צריך לעבוד כל היום? לא. למה? למה כן? למה שזה מטריד אותי? כי
אותך זה מטריד שאתה צריך לעבוד כל היום? כן. למה זה מטריד אותך? כי אני לא רוצה. למה אתה לא רוצה? כי מה, אני עבד? כן. אה? כן. לא רוצה להיות עבד. אוקיי, אז אתה צריך למצוא פתרון. יש פתרון? כן. אתה בטוח שעובד? כן. כן. אף פתרון. אה? אני שואל אותך, מה אכפת לך להיות עבד? מה אכפת לי להיות עבד? רגע, רגע, אבל מה האמת? מה האמת? אתה עבד או שאתה עבד של עצמך? אתה מי בסיס? נו, אז אתה לא עבד. אני מכרח את עצמי להיות עבד. אז אתה לא עבד. אני מכרח את עצמי להיות עבד. של מי? של מי? עבד. של עצמך. אז זה לא עבד. מה זה מלך? שהוא עבד רק של עצמו, נכון? כן. אתה עבד של מי? רק של עצמך. מי שהוא חייב לך לעבוד? ואם הרצון שדחוף אותי לעבוד הוא לא שלי. אתה חייב להקשיב לו? אתה חייב להקשיב לו אבל? אם אני חייב להקשיב לו, אז אני אוהב. נכון, אבל אתה חייב להקשיב לו? גם כן. אתה חייב להקשיב לו? כן. מה זאת אומרת, איך נגיד, איך הוא גורם לך להקשיב לו? הוא עושה לי רק שאני לא מקשיב לו. טוב, מה פתאום? אנחנו בודקים, מה האפשרויות? תלוי בך. בוא נגיד שלא תעשה כלום, מה יקרה לך? תגיד לי, זה רע לך להיות עבד? להרגיש עבד זה רע? לטווח ארוך, כן. לטווח קצר? לטווח קרוב, קצר זה סביב. אבל זה כיף? להרגיש עבד לטווח קצר? מה זה לא חייב קצר? תחשוב על זה עכשיו. כאילו אם הרצון שלך בא ואומר לך, תקשיב, איך תעשה משהו? יש בזה צבעים, זה משחרר אותי מה... זה כיף בגלל ש... זה משחרר אותי מהרע. מאיזה רע? מהרע שיגרם לי אם אני לא אעבוד. למה שלך לא תעבוד? אתה אומר אני אעבוד, כי אם אני אעבוד זה שחרר אותי מהרע שיהיה לי אם אני לא אעבוד. ומה יהיה לי זה רע יהיה לי אם אני לא אעבוד? מזה שאני לא עובד. כן. למה אני רוצה לעבוד? ולמה שאני רע מזה שאני לא עובד? כי אני רוצה לעבוד. לא, כי זה לא קשור לזה. זה לא קשור לזה. לא. אף פעם לא ישנת על זה כמו תינוק? לא, ישנתי, אבל לישון זה לא נחשב לרמות. כי אני... כשאני ער, לא הייתי נערך. כשהייתי עבדתי כל הזמן. אוקיי, אז תעבוד, תמשיך לעבוד, אז מה בעיה? לא רוצה, לא רואיתי לך שאני רוצה. רגע, חכה. אז אבל לא אומר שזה ברירת מחדל. יש אפשרות לשנות את זה, אתה חושב? שאני לא אעבוד ו... אתה אומר שזה ברירת מחדל, שבן אדם נולד, יש לו דחף לעבוד, ואם לא יהיה לו רע, נכון? זה מה שאתה אומר? כן. זה מחויב. לא יודע, אני אפילו דעתי זה כן. אמרת שזה ברירת מחדל, פתאום שאתה לא יודע, תחליט. אני לא יודע, אני שואל אותך. תראה, אם אתה אומר שזה ברירת מחדל, אז אתה כבר נקעת את העמדה, אתה לא שואל אותי, אתה כבר החלטת. לא, אני לא החלטתי, אני שואל. אתה שואל, האם זה ברירת מחדל? כן. זה לא ברירת מחדל. זה לא ברירת מחדל? לא. אז מה איזה אפשרות יש לשאול? שאתה מחליט לעצמך, שאתה רוצה לעבוד, ואתה עובד. שאני עובד בגלל שאני רוצה לעבוד? כן, אתה אבל לא חייב לעבוד. אבל אני צריך להרגיש את זה שאני לא חייב. אתה מחליט לגרום לעצמך לא להרגיש את זה. איך עושים את זה? תחשוב בהיגיון. אתה חייב לעבוד? היגיון. אני חייב... אתה פעם אחרונה שחשבת בהיגיון? כל הזמן. כל הזמן? כן. אז תחשוב בהיגיון בבקשה. אתה חייב לעבוד? אם אני לא אעבוד... לטווח ארוך זה יעשה לי רע. קודם אמרת שאם תעבוד לטווח ארוך זה יעשה לך רע. אם... לא, אם אני לא אעבוד ואני אשב במקום, זה יעשה לי רע. למה? כי יש לי דחף ללכת לעשות משהו. אז תדחוף את הדחף. תדחוף לדחוף את הדחף? אתה לא רוצה את הדחף הזה, נכון? לא. אז יפה, אם זה שאתה לא... יש לך התנגדות לדחף, תדחוף את הדחף. אי אפשר לדחוף. אפשר, אי אפשר. סגרנו סופי, החלטת שאי אפשר. מה אתה חושב? אני חושב שאפשר. איך אפשר? כשהוא בא אליך, דבר איתו בהיגיון, תגיד לו, לאיפה אתה דוחף אותי? שאל אותו. אתה בן אדם, אתה חושב בהיגיון, אתה אומר? כן. אתה גם מקשיב להיגיון? כן.
אתה בן אדם משוגע או הגיוני בעיניך? הגיוני. אם עכשיו נגיד יהיה לך דחל לדחוף את הראש בקיר, אתה עושה את זה? לא. למה לא? כי מה עשית לך? כי זה יחב לי. כי זה יחב לך? כן. אם אין לך דחף סתם לעשות ככה עם היד, 1,000 פעמים. ו-2,000. אתה תשבר לפני האלף. עכשיו תקשיב, ברגע שהרצון שלך אומר לך, לך תעשה משהו, תגיד לו, אני לא רוצה, מה ההיגיון בזה? זה עושה לי רע. מה יותר גרוע, לדפוק את הראש בקיר או ללכת לעשות פעולות? לא, לדפוק את הראש בקיר. באמת? נחב לי. ולעשות פעולות כל היום, להיות עבד. גם נחב. יפה, אז הרגע שבא אליך הרצון, אומר לך, לך תעשה פעולות, תגיד לו בשביל מה, מה המטרה? נכון, אני אומר לך. נו, ואתה בן אדם הגיוני, אמרנו. נכון. אבל אתה לא עושה דברים בלי גאון, אתה לא עושה דברים בלי גאון, נכון? המטרה היא שאני לא... מה יותר גרוע, לא לעשות דברים או לעשות דברים? מה יותר גרוע? מה יותר גרוע זה לא לעשות דברים. כן, גורם לי סבל. נו, אז זה בסדר, אז אתה עושה דברים. זה גורם לי לפחות סבל. נכון, נו, אז... אבל איך אני נפטר מה... אתה לא רוצה לסבול בכלל? אני לא רוצה לסבול מזה... לא מזה שאתה עושה ולא מזה שאתה לא עושה. לא, אני לא רוצה לסבול מזה שאני לא עושה. לא רוצה לסבול משם. כמה אתה רוצה לסבול משם? כמה אני רוצה לא לסבול משם? הרבה. אוקיי. אז למה אתה סובל משיער? מה אכפת לך שתשתה ממנו? אני לא יודע, אני לא יודע. תחשוב, תחשוב, אל תהיה משעמם, תחשוב, תביא איזה רעיונות. למה אני... למה אני? דברים לא מתחלפים. לא שלא, התחלפו. אתה פעם אחרונה שהחלפת רגל? לא, אני רוצה שדברים... אתה החלפת רגל פעם אחורה. לא אכפת לך? אתה מתכונן להחליף רגל בקרוב? אני רוצה שדברים יתחלפו. למה אתה רוצה שהם יתחלפו? לא מסיים, שמשהו יתחלף. סתם שמשהו יתחלף? קח את האצבע, תעשה ככה. אני יכול לעשות את זה. תסתכל בשעון, תראו מתחלף. אני יכול לעשות את זה. נו, עושה את זה. אבל כמה זמן אני אעשה את זה? כמה זמן אתה משיך להחליף דברים? למה אתה רוצה שדברים יתחלפו? לא הבנתי בכלל. מה הסיבה שאתה רוצה שדברים יתחלפו? מה רע לך במצב הקיים? אני לא... מצב קיים שדברים לא מתחלפים? זה בעיה שלא מתחלפים? כן. למה? לא יודע. תחשוב. אתה החלטת לשגע את המציאות? לא. המציאות יש מציאות. עכשיו אתה רוצה להחליף אותה? אני רוצה שהיא תשתנה כל הזמן. למה? מה האינטרס שלך בסיפור? לא יודע, אני רוצה שהם ישתנו כל הזמן. אחרת אני לא מרגיש טוב. למה? מה יש לך נגד המציאות? מה אכפת לך שהיא ככה? שתשאר איך שהיא. אני מרגיש... אתה דרך יכול לעבוד בניקיון, אתה יודע. למה? אסביר לך, מה שקורה בניקיון זה אחרי שמנקים זה מתלכלך עוד פעם. זה כמה נכון, נקול, תמיד יהיה לך תעסוקה. למה לא? יש לך תמיד תחלופה גם כן, כל מה אתה מתחלף, האבק מתחלף, אתה מנקה באבק חדש, מנקה באבק כל חדש. כל עבודה זה ככה. מה? כל עבודה היא קיימת. לא, לא כל עבודה, נגיד אתה בונה בניין, זהו, סיימנו. לא צריך לבנות אותו עוד פעם. יש הרבה בניינים. כן, אבל לא את אותו בניין, אני אומר באבק, נגיד שאתה מנקה אבק, תחכה שעה שעתיים, באותו מקום צריך עוד פעם לנקות, באותו מקום. שאני מנקה את אותה אבק. אני עוד לא הבנתי למה אתה רוצה לשנות את המציאות. אתה חושב שאתה חייב לרצות לשנות את המציאות? אולי בגלל ש... אתה חייב לרצות לשנות את המציאות? כן. למה? איך אני מרגיש? וזאת האמת? לא יודע. הבנתי שאתה בן אדם הגיוני, שאתה מטיל ספק בדברים. אני רוצה ש... נרגיש משמעות. למה אתה צריך להרגיש משמעות? בשביל מה לך משמעות? כי כשדברים לא משתנים זה לא נותן לי משמעות. אז שלא ישתנו ושלא יהיה משמעות. שלא יהיה משמעות? תגיד לי איך שנולדת ישר, אלוהים התקשר, אמר לך, תקשיב, תסדר לי איזה משמעות? לא יודע מה היה כשנולדת. אוקיי, אחרי שנולדת. כן.
אלוהים מתקשר, אמר לך, תסדר לי, זה משמעות. מישהו שלח אותך לבצע את המשימה הזאת? לא. למה אתה מחפש משמעות? מי שלח אותך לבצע? שפוטי למצוא משמעות. מי שלח אותך? תתפטר. אי אפשר להתפטר מהעבודה. גייסו אותך. תקשיב, אם אי אפשר להתפטר, אז תסרב, אל תתעצב יותר. למה אתה מחפש משמעות? לחפש משמעות. למה? מאיזה גיל? נגיד 16. מגיל 16 התחלת לחפש משמעות? כן. מה היה קודם? מה היה קודם? חייתי בלי מזרח. נו, יפה, אל תחפש, תמשיך לא לחפש. מה השתנה? מה קרה בגיל 16 שפתאום התחלת לחפש משמעות? מה יכול להיות שקרה? דברים התחילו לשעמם אותי. בגיל 15-16 פתאום דברים התחילו לשעמם אותך? כן. מה ככה שדברים שיעממו אותך? מה, כבר מיצית את כל החיים? מטיילת בכל העולם? עשית, עבדת כבר בכל העבודות, הכל, זהו? מה זה? אז לא הבנתי, מה קרה שבגיל 16 פתאום השתעממת? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? יש לך בחירה, קודם כל אתה יכול לעשות כלום. אתה יכול לעבוד במה שאתה רוצה, אתה יכול... אין לי בחייה לא לעשות כלום. אין אפשרות כזה. יש אפשרות. אין אפשרות כזה. יש, תבדוק, עכשיו אל תעשה כלום. אוקיי, יש אפשרות לא לעשות כלום ושלא יהיה לך רע. כל פעם שהרצון יגיד לך לך תעשה, תגיד לו, עזוב, מי צריך את זה, מה זה ייתן לי? תגיד לו, אני מוכן לעשות מה שאתה רוצה, רק אם תגיד לי מה זה ייתן לי. זה ייתן לי משמעות. תגיד לו, מה זה ייתן לי שייתן לי משמעות? מה ייתן לי שייתן לי? כן, אני ארגיש בעל משמעות. ולמה אתה רוצה להרגיש בעל משמעות? כי זה טוב להרגיש בעל משמעות, נכון? נכון? נכון, רגע, נכון? אני מרגיש כשיש לי משמעות, אני נעלם. אתה נעלם? כן. הפוך, מי שאין לו משמעות נעלם. אתה רוצה להיעלם, לא הבנתי. אתה עובד כדי שתהיה לך משמעות, כדי שתעלם. אני נעלם מהסבל. אבל איפה ראית סבל בלי לעבוד? יש אנשים שמתלוננים שכשהם עובדים יש להם סבל, אתה מתלונן שכשאתה לא עובד יש לך סבל? כן. אז איך אתה צריך ללכת לעבוד עכשיו? צריך. עוד פעם, מה אכפת לך שאתה לא עובד? לא הבנתי, מה רע לך בלא לעבוד? לעבוד? כן, אל תעבוד, מה אכפת לך? אני אמרתי לך שזה עשה לי סבל. למה? באמת? זה מה שאמרת? כן. אוקיי, עכשיו שאלתי למה. כי כשאני לא עובד אני סובל. כן. למה? כי מצב של חוסר עבודה זה יוצר תחושה של רע, של רע. נכון? כן. למה? כי כשלא עובדים זה גרוע. למה אבל? למה? אתה יודע מה, תעשה ככה, שב, תנסה פעם אחת לא לעשות כלום. וכל פעם שבוא לך דחף שאומר לך, לך תעשה, אני לא יודע, למה, מה זה ייתן לי? כי כשאני לא עושה כלום, אני עדיין קיים. ואני עדיין קיים. נו, אז תהיה קיים, מה בא בלהיות קיים? והקיימות שלי דורשת... לא, דורשת שהדברים משתנו. לא נכון, לא הבנתי. הקיימות שלי דורשת שדברים משתנו. איך היא דורשת? מה זאת אומרת דורשת? הקיימות שלי דורשת. איך היא דורשת? אם לא תעשה דברים, אתה לא תהיה קיים? אני ארגיש שאני לא קיים וזה גורם לי סבל. אתה תרגיש שאתה לא קיים? איך אפשר להרגיש שאתה לא קיים? זה ארגיש, אני ארגיש. אם הקיימות שלך דורשת ממך לשנות את המציאות ולא תקשיב לה, מה יקרה? אני לא יודע מה יקרה, אני אסכור. לא נכון, אתה לא תהיה קיים יותר. למה אתה חושב? ואז פתרנו את כל הבעיות. במקרה אחת. למה אתה חושב שהקיום שלך דורש ממך לשנות המציאות? כי הוא רוצה להמשיך להיות קיים. זאת אומרת, שאם לא תעשה כלום, לא תהיה קיים בכלל. אני לא יודע.
אז עדיף לך. בגלל זה אני סובל? כן. אז יש לי דחף להתקיים? כן. אז למה אני מפחד מזה? כי אתה... לא, אבל אלי, אף אחד לא הוכיח, אף אחד לא הוכיח ש... הוכיחו, הוכיחו, היו מחקרים. לא, אני יודע שאנשים ישבו... זה מה שאתה יודע לאנשים? כן. אני יודע שאנשים ישבו והם לא עשו כלום והם לא נעלמו. באמת? הם עדיין היו קיים. לא נכון. אני יכול להגיד לך על הרבה אנשים, אני יכול להגיד לך, רגע, אני יכול להגיד לך על הרבה אנשים שלא עשו כלום ונעלמו לגמרי. איך? נעלמו לגמרי. איך הם לא עשו? מה, הם מתו? מה? מתו? לא, נעלמו, מת זה לא נעלם, מי שמת הוא עדיין קיים. איך הם נעלמו? אתה יודע מה זה נקרא להיעלם? אתה יודע מה זה נקרא להיעלם? שאף אחד גם לא יודע שהיית. מי האנשים האלה? מה? מי האנשים האלה? כל מיני אנשים. אתה גם לא יכול להכיר אותם, כי הם כבר נעלמו. אני מכיר אנשים שישבו הרבה זמן בכלא, והם היו הרבה, לא עשו כלום, והם לא נעלמו. הם עשו, הם תכננו איך לברוח. תכננו איך לברוח? כן. אנשים שהיו כלואים הרבה זמן, מה שהם עשו לזה, הם תכננו איך לברוח? כן. אנשים שעשו הרבה זמן יוגה. נו, מה איתם? אז הם תכננו איך להפסיק לעשות יוגה. אז מה שהם צריכים לעשות, מה שצריך לעשות זה לא לתכנן שום דבר? כן. אם אני אשב ואני לא אתכנן שום דבר, אני אעלם? כן. כמה זמן? שתי שניות. לא נכון. אתה צודק, פחות משנייה. בתנאי שלא תתכנן כלום. אבל אם אתה מתכנן רגע, אני אעלם, אני לא אעלם?